בני ישראל במשך 39 שנה מקבלים ליווי מושלם של המשכן שמלווה אותם בכל המסעות שלהם במדבר, אותו משכן שהקים משה רבינו, ושם היה למעשה המרכז החיים של כל יהודי ויהודייה בעת שנמצאים במשכן, במדבר. כל מה שצריכים להקריב, מצבים שונים של הקרבה, חטאת, עולה, תודה, קורבן יולדת, הכל הכל סביב המשכן, לשם באים, וגם אם רוצים לאכול בשר עם חגיגה שלמה, הולכים למשכן ומקריבים קורבן שלמים וכולי וכולי. הדברים האלה מתוארים בפרשה שלנו, ואז הפסוק אומר, משה רבינו אומר לבני ישראל, דעו לכם שהמצב הזה הולך להשתנות. הבה ונקרא את הפסוקים מתוך הפרשה. לא תעשון כן לאשם אלוקיכם, כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו ובאת שמה, תבואו אל המקום הספציפי שהשם יבחר, והבאיתם שמה עולותיכם וזבחיכם ואת מעשרותיכם ואת תרומת ידכם ונדריכם ונדבותיכם ובחורות בקרכם וצונכם, כל החיים היהודיים סביב חיי המשק, הכל הכל צריך להיות עם כל מתנות הכהונה והקורבנות שצריכים להקריב, הכל צריך להיות כמובן שמה, באותו מקום שהשם יבחר. ואכלתם שם לפני השם אלוקיכם, ושמחתם בכל משלח ידכם, אתם ובתיכם, אשר ברכך השם אלוקיך. ושוב הפסוק מדגיש ואומר את השלילי, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום, איש כל הישר בעיניו. כי לא ואתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, אשר השם אלוקיך נותן לך. הולך להיות מנוחה ונחלה, אבל עדיין לא הגעתם לשם. ועברתם את הירדן, וישבתם בארץ אשר השם אלוקיכם מנחיל אתכם, והניח לכם מכל אויביכם מסביב וישבתם בטח. ואז היה המקום אשר יבחר השם אלוקיכם בו לשכן שמו שם, שם תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם, עולותיכם וזבחיכם. ושוב חוזרים, הפסוק מדגיש ואומר את השלילי, הישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה. כי אם במקום אשר יבחר השם באחד שבתיך, שם תעלה עולותיך ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווקה. אלה הם הפסוקים שמשה רבינו מתאר בפרשת השבוע, וזה מביא אותנו לשאלה הגדולה, כמו שהמדרש הספרי, מדרש ההלכה הספרי, אותו דבר המשנה והגמרה וגם הרמב״ם מתארים לנו את החובה להקריב קורבנות רק בבית המקדש ואת האיסור להקריב קורבנות מחוץ למקדש, מסתבר שהיו בזה כמה וכמה שלבים. זה הולך ככה, מי שהוקם המשכן נאסרו הבמות. אדם אסור לו להקריב על גבי במה באופן יחידאי בעת שהם היו במדבר. באו לגלגל כשהם עברו את הירדן והגיעו למקום הראשון שנקרא גלגל, ועל המשכן היה שם תקופה, הותרו הבמות. מכאן ואילך כל אחד יכול להקריב אם הוא רוצה על גבי במה, כמובן לשמיים, לבורא עולם. באו לשילו נאסרו הבמות. בעת שבני ישראל, בעת שהמשכן עבר לשילו, ושם זה כבר היה תקופה ארוכה של 369 שנה שהמשכן היה ממוקם בשילו, אז נאסרו הבמות. ולא היה תקרה אלא בית אבנים, אבל תקרה לא הייתה. והיא הייתה המנוחה, זה נקרא המנוחה שעליה הפסוק אומר אצלנו בפרשה שעדיין לא הגענו למנוחה. באו לנוב וגבעון, שזה היה התחנה הבאה של המשכן לאחר ששילו נחרבה, אז הלכו לנוב ולגבעון, זה היה תקופה קצרה יותר, הותרו הבמות, כעת מותר להקריב בכל מקום שרוצים, על גבי במה. באו לירושלים, הנה השלב הסופי, נאסרו הבמות ולא היה להם עוד היתר, והיא הייתה הנחלה. כלומר, לדעת המשנה, יש את המנוחה ויש את הנחלה, המנוחה זו היא שילו, והנחלה זו היא ירושלים, ובשניהם הצד השווה הוא שנאסרו הבמות,
ואסור להקריב אלא בשילו, אלא בירושלים, כאשר בית המקדש קיים שם. כשאנחנו קוראים את המשנה, אפילו בלי להתעמק יותר מדי, אנחנו רואים שיש קשר בין העובדה שהם באו לשילו והבמות נאסרו, עם העובדה ששם היה בית של אבנים. ככה הפסוק אומר, ככה המשנה אומרת, ולא היה תקרה אלא בית אבנים, והיא הייתה המנוחה. לעומת הגלגל, לעומת נוב וגבעון, שם הקימו באופן אחר קצת. בכל אופן, בגלגל בטוח שזה היה אוהל מועד בצורה רגילה, ואילו שילו נקרא בשם בית. ולכן, שילו זה בית של אבנים, בית המקדש הוא כמובן בית של אבנים פלוס תקרה, והצד השווה שבשילו ובבית המקדש, שבשניהם החובה היא להקריב רק בבית המקדש ואסור במקומות אחרים. נשאלת השאלה, בפסוק בספר שמואל נאמר במפורש, שמואל ב', כי לא ישבתי בבית למיום העלותי את בני ישראל ממצרים ועד היום הזה, ואהיה מתהלך באוהל ובמשכן. כלומר, דוד המלך מיצר על העובדה שהמשכן הוא עדיין באוהל. רגע, אם המשכן נמצא בשילו, כשהמשכן בשילו הוא בבחינת אוהל, אז למה הרמב״ם קורא לזה, למה המשנה קוראת לזה בית של אבנים? הוא אומר, לא ישבתי בבית למיום העלותי מארץ מצרים. אז שילו נקרא בית או שילו נקרא אוהל? שילו נקרא מקום ארעי או שילו נקרא מקום קבע? צריך באמת להבין את זה. בפשטות אפשר לומר שזה הכל יחסי. כמובן, ביחס לאוהל מועד, ביחס למשכן שהיה במדבר, אז שילו נחשב לבית. ביחס לבית המקדש, אז שילו אולי נחשב באמת רק לאוהל. ככה יכולנו לומר. אבל מכיוון שהפסוק, לא הפסוק, המשנה, מקשרת את העובדה שזה היה בית וזה היה בית עם עניין הלכתי, שיש צד שווה הן במקדש שבירושלים והן במקדש שילו, משכן שילו, האיסור להקריב בכל מקום אחר מלבד בשילו, מלבד בירושלים, מסתבר לומר שגם במשכן שילו יש איזשהו מהות של בית, ולכן זה היה נקרא בשם מנוחה ולא נקרא בשם אוהל לגמרי, אלא להפך, נקרא מקום של בית. מה באמת הרעיון שעומד מאחורי זה? ההסבר הוא כזה, בתורה אנחנו מוצאים שהתורה קוראת גם לשילו וגם לבית המקדש את הביטוי המקום אשר יבחר השם, ובאמת ככה הספרי אומר, מה זה המקום שהשם יבחר? מה שמשה רבינו מספר לבני ישראל במדבר, שהולך להיות איזה מקום שהשם יבחר. אומר המדרש הלכה, זו שילו ובית עולמים. זה ביטוי שלא מצאנו לגבי המשכן בשום מקום שהוא. לא במשכן שבמדבר, לא במשכן שהיה בגלגל, גם לא בגבעון ובנוב. המדרש מדגיש, זו שילו ובית עולמים. מה מסתבר באמת? שכאשר עמד המשכן במדבר, למרות שלכאורה יש צד שווה גם למשכן שהיה במדבר, גם אז נאסרו הבמות. אבל אז זה היה, זה עדיין, זה אומנם נאסרו הבמות בעת שבני ישראל היו במדבר, היה מקום מגודר, ובני ישראל ידעו איך ללכת למקום, למשכן, ושם להקריב את קורבנותיהם, ובאמת נאסרו הבמות במדבר, אבל זה עדיין לא היה המקום אשר יבחר השם. המשכן לא עומד במקום אחד, המשכן הולך ועובר ממסע למסע, הוא מלווה את בני ישראל, הוא נמצא איתם, אבל הוא עדיין מקום ארעי, ולכן אי אפשר לומר שזה נקרא המקום אשר יבחר השם. בוודאי שאי אפשר לומר את זה לגבי התקופה שהמשכן היה בגלגל, באותם 14 שנה שבני ישראל כבשו, 7 שנים כבשו ו7 שנים חילקו, אז המשכן בוודאי לא היה מציאות ממש של מחנה ישראל, מחנה שכינה. עם ישראל היה עסוק בכיבוש ארץ כנען וכל המסתעף, לכן המשכן לא היה בבחינת מקום אשר יבחר השם. זה לא היה המקום שהשם בחר.
בשילו לעומת זאת חלה כבר ההגדרה. המקום אשר יבחר השם, זה היה מקום קבוע. כמעט כמו התקופה שבית המקדש הראשון עמד על תילו בירושלים. בית המקדש הראשון בירושלים עמד על תילו 410 שנה. ושילו עמד 369 שנה במקום אחד. ולכן, מכיוון שזה היה מקום קבוע, אמנם זה לא היה בדרגה של בית המקדש, שזה היה, לא היה תקרה של אבנים, ובכל זאת, חל כבר בתקופת המשכן שבשילו האיסור להקריב מחוץ לשילו. ולכן זה באמת הוקם שם הבית, ולכן זה באמת כן נקרא בית. בית מבטא איזשהו קביעות של מקום. אז נכון אמנם שדוד המלך אומר והוא מייצר על זה שכל עוד לא, מאז שעליתי מארץ מצרים, מאז שעם ישראל יצא מארץ מצרים, עדיין השכינה לא הגיעה למקום של קבע שלה. זה נכון, הוא קורא לזה אוהל, ויהיה מתהלך באוהל. אבל כמובן שסוף כל סוף, המשכן שבשילו אחרי הכל יש לו גדר של בית, ולכן מזה מתבטא האיסור להקריב קורבנות במקום אחר. עכשיו, יש אבל דבר מעניין. כשבני ישראל נכנסו, כאמור לאלה היו שלבים. כשבני ישראל נכנסו לארץ, אוטומטית הותרו הבמות. באו לגלגל, הותרו הבמות. שילו, אחרי מאות שנים לאחר מכן, שילו נחרבה, ועד המשכן עבר לנוב ולגבעון, לתקופה קצרה יותר מאשר 52 שנה, קצת פחות בגבעון, אבל בכל אופן לא היה 369 שנה, שם הותרו הבמות. האם יש השוואה בין הזמן שבו מותר להקריב בכל מקום שרוצים כשהמשכן נמצא בגלגל, לבין ההיתר להקריב בכל מקום שרוצים כשהמשכן נמצא כעת בנוב ובגבעון, לאחר ששילו נחרבה? מסתבר שיש איזה הבדל. לכאורה על פניו, זה אותו דין. הותרו הבמות כאן, הותרו הבמות כאן, מסתבר שלא. הרמב״ם מתאר את זה ככה. הרמב״ם אומר, לפי שמיום שפסקו המחנות ונכנסו לארץ, והוא הזמן שבאו לגלגל, נסתלקה מצוות לא תעשה זו, המצוות לא תעשה, לא להקריב קורבנות בכל מקום אשר תראה, נסתלקה, ונשאר מותר שכל מי שרוצה להקריב בבמה, מקריב, ועד הרמב״ם מדגיש, כמו שהיה קודם המשכן. זאת אומרת, היתר ההקרבה, שכאשר המשכן עבר לגלגל, כשבני ישראל חצו את הירדן והגיעו למקום, על התחנה הראשונה לגלגל, על ההיתר מחזיר אותנו למצב שהיה בדיוק כמו לפני הקמת המשכן. זה כאילו ההיתר, זה הסיבה להיתר. כאילו הגענו למצב, כאילו אנחנו בלי משכן. אם אנחנו בלי משכן, זה אפשר להקריב בכל מקום שהוא, לשמיים כמובן, כמו אברהם, כמו יצחק וכמו יעקב, שהקריבו קורבנות בכל מיני מקומות. כי עדיין לא היה משכן ספציפי. אבל כדי להתיר את היתר להקריב בבמות יחיד או בבמות ציבור, אבל בכל אופן לא במקום ספציפי, אחרי ששילו נחרבה ועברו לנו ולגבעון, פה יש צורך בלימוד מאוד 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 ספציפי. מהו הלימוד? כתוב, כי לא ואתם, ככה אומר הספרי, כי לא ואתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה. אז חז"ל דורשים שמהעובדה שמשה רבינו מחלק את זה, אל המנוחה זו שילו, ואל הנחלה זו ירושלים, למה חילקן הכתוב? כדי ליתן היתר בין זה לבין זה. זאת אומרת, יש היתר מיוחד שבעת שנמצאים במצב ביניים, לא במצב של מנוחה ולא במצב של נחלה, כלומר בין שילו ובין ירושלים, אם המשכן עובר לתחנות אחרות, אזי בתחנות האלה מותר כעת להקריב בבמה. אז זה לימוד אחר. הלימוד להיתר הקורבנות בגלגל מגיע כאילו חזרנו חזרה אחורה לתקופה שלפני הקמת המשכן. ופה יש איזשהו לימוד מיוחד ליתן היתר בין זה לזה. מה אנחנו מבינים מצורת הלימוד הזו? ליתן היתר בין זה לזה משמע שבעצם
היה איזשהו מחשבה שהיה אסור להקריב, ואותה מחשבה נשארת כך, שבעצם המשכן בעת שהוא נמצא בנוב, ובעצם שהוא נמצא בגבעון, אז היינו יכולים לחשוב שעדיין אסור להקריב, ובאו ואמרו, לא, יש לך היתר מיוחד, אתה יכול כן להקריב בבמה בין זה לבין זה. למה? בגלל שהייתה מחשבה שמהרגע שבני ישראל כבר חוו את החוויה הזו שנקראת שילה, 369 שנה של משכן שבנוי ועומד על בסיס מסוים, על מקום מסוים, היינו יכולים לחשוב ולהגיד זהו זה. נגמרו כל הסי היתרים על הבמות. כמו שאנחנו יודעים שאחרי שבית המקדש נבנה, אין יותר מקום לחזרה. אסור, גם כשבית המקדש בחורבנו, אסור להקריב בכל מקום אחר. כל עוד אין לנו בית מקדש, אסור לנו להקריב באף מקום. אז היה כביכול סברה לבוא ולומר שאותו דבר גם לאחר תקופת שילה. שילה נבנתה, זהו זה, אסור להקריב בשום מקום. ובא הפסוק ומחדש לנו ואומר לנו, לא, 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 לא. הבמות עדיין לא בטלו. יש היתר ספציפי מתוך לשון הפסוק. אנחנו לומדים חידוש שיש היתר, ליתן היתר בין זה לבין זה. ככה גם מובן איך שרשי מסביר בפירוש שלו על הגמרא, רשי אומר ככה, הגמרא שואלת שם, מה המקור לזה שמותר להקריב בבמה בעת שנמצאים בנוב ובגבעון? אז כשרשי מסביר את השאלה, רשי אומר, מנהן מילי שיהה שהיה היתר לבמות אחר קדושת שילה מי שחרבה. מה רשי כאן רוצה להדגיש? שיש איזו מחשבה לבוא ולומר שמעת שבאו לשילה נתבטל כל המושג של במות לחלוטין. למה באמת שנחשוב ככה? אלא מה? כי בשילה באמת נבחר כבר מקום ספציפי, המקום אשר יבחר השם. ומכיוון שהחידוש הזה, המקום אשר יבחר השם, דבר שלא היה בעת שבני ישראל היו במשכן, מקום לא נבחר, הם הלכו ממסע למסע, גם בגלגל המקום עדיין לא נבחר. לעומת זאת בשילה היה כאן איזשהו המקום אשר יבחר השם, ולכן היה סברה לבוא ולומר, זהו זה, התבטל היתר בבמות לחלוטין, ועל זה אומרים שלא, בין שילה לבין ירושלים, בעקבות איזשהו לימוד ספציפי, אזי אנחנו מתירים את זה, אבל באמת לולי הלימוד הספציפי, היינו באמת חושבים שבאמת המקום אשר יבחר השם, קביעות מקום, גמרנו, אין אפשרות לעשות במקום אחר. אבל השאלה שנשאלת היא, הביור הזה הוא טוב ויפה, אבל מכיוון שגם לגבי שילה אומרים את הביטוי המקום אשר יבחר השם, אז האם אפשר לקרוא לשילה בית הבחירה? אנחנו יודעים שלא. אנחנו יודעים שבית המקדש שבירושלים נקרא בתואר בית הבחירה, ולא המשכן של שילה. אז רגע, המקום אשר יבחר השם, השם בחר. מסתבר לומר שלמרות שבאמת גם שילה נבחרה, והיא נקראת בשם המקום אשר יבחר השם, יש הבדל בבחירה בין שילה לבין ירושלים. כביכול בבחירה של הקדוש ברוך הוא, במקום הזה שנקרא שילה, ובבחירה במקום שנקרא ירושלים, הר הבית, הר המוריה, יש הבדל בבחירה הזאת. טוב, כדי באמת להבין את ההבדלים הדקים שיש בבחירה בשילה ובבחירה בירושלים, וכדי באמת להבין מדוע דווקא בית המקדש בירושלים נקרא בשם בית הבחירה, אז הבה ונתעכב שוב על הפסוקים שבהם פתחנו בפסוקי הפרשה. בהתחלה התורה אומרת, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. רשי מסביר לנו במקום, מה פירוש לא תעשון? להקטיר לשמיים בכל מקום. לא, לא לעשות, לא להקטיר בשמיים בכל מקום. כי אם, אלא מקום אשר יבחר השם אלוקיכם לשכנו תדרשו ובאת שמה, והבאתם שמה, כמו שקראנו מקודם. לאחר מכן התורה חוזרת ואומרת עוד הפעם, ועברתם את הירדן, והניח לכם מכל אויביכם. היה המקום אשר יבחר השם אלוקיכם לשכן שמו שם, שמה תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם. ומסתבר שהתורה חוזרת פעמיים. למה התורה חוזרת פעמיים? אומר המדרש, רשי גם מביא את זה בפירוש שלו על התורה,
שהתורה לא חוזרת סתם פעם, התורה מספרת לנו שהחלק הראשון נאמר לגבי שילה, ואילו החלק השני נאמר לגבי ירושלים. זה הבדל אחד. זה דבר ראשון. דבר, עכשיו רואים עוד הבדלים בין הפסוקים. בפסוק הראשון שמדבר על שילה, ההדגשה היא יותר על האדם. לא תעשום כן להשם אלוקיכם, כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם, לשום את שמו שם, ובאת שמה, ואהבתם שמה, עולותיכם, וזה יבחיכם. פסוק מאוד סובב סובב סביב האדם, הבני אדם, זה נקרא בשפת הישיבות הגברה. ואילו בפסוק השני, ההתחלה, גם מדברים על הבן אדם, אבל ההתחלה והדגש הוא יותר על המקום, על ה... לא על כל כך על האדם. איך הלשון? שמה תביאו, ועברתם את הירדן, והניח לגבי ירושלים, ועברתם את הירדן, והניח השם אלוקיכם, היה המקום אשר יבחר השם לשכן שמו, שמה, במקום, תביאו. כלומר, דבר ראשון, שמה, מדגישים את המקום, ואז אומרים, במקום הזה אתם צריכים להביא את אשר אנוכי מצווה אתכם. ההבדלים האלה הם אלה שיגלו לנו את ההבדל שיש בין הבחירה בשילה לבין הבחירה בירושלים. זה, ההבדלים האלה גם כרוכים בהבדל כללי יותר בפסוקים. בפסוקים הראשונים התורה פותחת בשלילי, באיסור. לא תעשון כן להשם אלוקיכם, להקטיר לשמיים בכל מקום, כמו שרעשי אומר. אוקיי, אז לא מקריבים בכל מקום, אז מה עושים? באה התורה ואומרת עכשיו את החיוב החיובי. כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם, לשום את שמו שם, וכולי וכולי. אז זאת אומרת, אנחנו רואים כאן את ההדגשה יותר, שדבר ראשון אומרים לנו שאסור להקריב בכל מקום ומקום. וכתוצאה מזה צריכים איזשהו מקום ספציפי, וזה יהיה המקום שהקדוש ברוך הוא יבחר, ושם אתם תביאו. גברה, יותר מדגישים את הגברה, את האדם, וגם יותר מדגישים את השלילי, וגם יותר מדגישים שאין, שהחיובי בא בהמשך לשלילי. כלומר, אתם צריכים להביא את הקורבנות במקום הספציפי הזה, כי נוצר כאן כעת, בעת שהגיעו כביכול לשילה, אז השם בחר כביכול בשילה, אזי, לא כביכול, אזי התחדש כאן איסור להקריב בכל מקום, והאיסור הזה הוא זה שכביכול מחייב להקריב דווקא בשילה, במקום הספציפי הזה. לעומת זאת, בחלקים השניים של הפסוקים, שם מדגישים, מתחילים יותר את החובה, והים, ועברתם את הירדן, והניח השם אלוקיכם מכל אויביכם מסביב, והים, מקום אשר יבחר השם אלוקיכם, בו לשכן שמו, שם תביאו. זאת אומרת, מדגישים יותר את החיובי, לא כל כך את האיסור במקום אחר, כמובן שגם שם יש איסור במקום אחר, כי בעת שהגיעו לירושלים בוודאי שאסור במקום אחר, וגם התורה בעצמה אומרת את זה, לא תעשון, אבל יותר מודגש החיובי, החובה על האדם. מה באמת הרעיון? גם בשילה הייתה בחירה, וגם בירושלים הייתה בחירה. אבל זה היה בסוג אחר של בחירה. ומה ההבדל? בשילה הבחירה הייתה במקום רק כתוצאה מהאיסור. כלומר, יש כעת, בעת שהקדוש ברוך הוא בחר בשילה, והגענו אל המנוחה של שילה, המנוחה הזאת מייצרת איסור. מהו האיסור? להקטיר בכל שילה. לשמיים בכל מקום, וכתוצאה מזה מוכרחים מקום ספציפי להקרבה. ומהו המקום הספציפי להקרבה? המקום הזה הוא שילה. אז השם בוחר באמת בשילה, אבל הבחירה הזאת באה בגלל שיש איסור במקום אחר. זאת אומרת, זו בחירה שבאה בגלל איזשהו טעם, איזשהו סיבה שגרמה לה. יש איסור להקריב בכל מקום ומקום, כתוצאה מזה, שם בחר במקום הספציפי, ושם תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם. לעומת זאת, בירושלים, ההדגשה היא יותר על המקום, והיה, ועברתם את הירדן, וניח השם לוקחם וכל אויביכם מסביב, והיה המקום אשר יבחר השם, השם יבחר מקום, שבו תהיה השראת השכינה בצורה ברורה, ולא בגלל סיבה כלשהי, לא בגלל שיש איסור בכל מקום, אז צריכים לבחור מקום ספציפי להקרבה, לא. יש כאן בחירה, והבחירה היא בגלל שזה המקום שבו צריכים להקריב את הקורבנות בבית המקדש. ולכן,
בגלל שזה הבחירה שהשם אמר, אז לכן שמה במקום הזה תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם. או בסגנון אחר, במילים אחרות קצת, הבחירה בשילו הייתה בשביל ישראל, שיהיה להם מקום מיוחד להקרבה, ושהם לא יקריבו בכל מקום כמו שהם היו רגילים, בעת שהמשכן היה בגלגל, בזמן היתר הבמות, ואילו הבחירה בירושלים הייתה כביכול בחירה מצד הקדוש ברוך הוא, במקום הזה, לשכינתו שלו. זאת מנוחתי עדי עד, לא בגלל שהוא בחר שלבני ישראל יהיה מקום להקרבה, זה יהיה, השם בחר במקום הזה בחירה אישית עצמאית במקום הזה, וכתוצאה מזה כמובן, שם תביאו ולא במקום אחר. עכשיו, שגם מי שנבחר המקום של שילו והמקום בירושלים מושפעים מצורת הבחירה הזאת. מכיוון שהבחירה בשילו הייתה כדי שיהיה מקום מיוחד להקרבה, אז במה הבחירה? הבחירה היא במקום של הבית. לאו דווקא בבית שנבנה שם, במקום הזה. יש כאן בחירה במקום. אבל בירושלים הבחירה הייתה לצורך עצמה. השם לא בחר בירושלים כדי שיהיה מקום להקרבה, כי אסור להקריב במקום אחר. אלא יש כאן בחירה במקום הספציפי הזה. אין כאן איזו סיבה שמגבילה את זה. אז הבחירה היא גם במקום, הבחירה היא גם במקום, הבחירה היא גם בבית. כי הוא בחר כאן בבחירתו לעבור, שזה יהיה מקום להשראת שכינתו. ולכן זאת מנוחתי עדי עד. מכיוון שזאת מנוחתי וזאת בחירה של הקדוש ברוך הוא לצורך שכינתו שלו, אז המנוחה בפועל היא באמצעות הבית שיש שם. אז הבית הוא בית הבחירה. וכאן זה בית שלם שהוא ממש בית בחירה. וזה עכשיו, לפי זה נבין עוד הבדל בניסוח המאוד מאוד מדוקדק שבין החלקים הראשונים של הפסוק, של הפסוקים, לבין החלקים האחרים, השניים של הפסוקים, מה שאמרנו מקודם. על שילו, חלקים הראשונים של הפסוק, מה נאמר? המקום אשר, כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשום את שמו שם, אז שם תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם. זה לגבי שילו. זאת אומרת, המקום אשר יבחר, למה הוא יבחר? לשום את שמו שם. שבקשר לירושלים לא כתוב ככה, כתוב, והיה בעובריכם את הירדן, והניח לכם מכל אויביכם מסביב, ישבתם בטח, והיה המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו לשכן שמו שם. בשילו הבחירה היא לא בו, אלא הבחירה היא המקום השם בחר במקום. למה במקום? לשום את שמו שם. ואילו בשילו הבחירה היא בו. היה המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו לשכן שמו שם. בו הכוונה היא במקום, בשילו לעומת זאת הבחירה היא לא בו במקום, אלא רק המקום אשר יבחר. המטרה היא לשום את שמו שם. בירושלים לעומת זאת הבחירה היא ממש בחירה במקום עצמו, וגם בו, גם במקום, וגם בבית זו בחירה שהיא לא מוגבלת, היא לא באה בגלל איזושהי סיבה, ולכן הבחירה היא בחירה עצמותית. לכן זוהי הסיבה שהרמב״ם קורא להלכות האלה בשם הלכות, הלכות שמדברות על בית המקדש וכל המסתעף, לא על שילו, אלא הוא קורא לזה הלכות בית הבחירה. למרות שבהתחלה הרמב״ם מונה את כל המצוות, אז אחת מהמצוות היא כמובן המצווה, שהמצווה הראשונה והעיקרית, לבנות בית, לא בית הבחירה, לבנות בית המקדש. אבל גם בשאר ההלכות, הרמב"ם קורא לזה כל הזמן מקדש, מקדש, שנאמר ועשו לי מקדש, וגם בהלכות שלאחר מכן, שעוסקות בענייני בית המקדש, הכל נקרא מקדש, מקדש, כלי ההלכות, כלי המקדש, הלכות ביאת המקדש, המקדש והעובדים בו. אבל איך הכותרת להלכות מבחינתו של הרמב"ם, מהי הכותרת? הלכות בית הבחירה. למה? כי בזה מודגש החידוש העיקרי שהיה בבית המקדש בירושלים, אותו בית עולמים שזה בחירתו הקדוש ברוך הוא בצורה הכי הכי מלאה שלה, הכי הכי חזקה שלה. וזה מתבטא, בעובדה שזה בית הבחירה. זה גם הבית הוא בית שנבחר. בית שהקדוש ברוך הוא בחר, ולעומת זאת בבית בשילו, המקום היה מקום שנבחר
לשום את שמו שם, ששם יהיה מקום שכין, לשום את שמו, וזה הכל בא רק כתוצאה מזה שפשוט אי אפשר להקריב במקום אחר, אז צריכים לבחור מקום ספציפי, אז המקום נבחר, אבל הבית עצמו, האבנים של הבית עצמם לא נבחרו למקום השראת שכינתו, אלא יותר המקום ספציפי. כמובן במקום הזה שמקריבים, אז יש בית, מכיוון שיש בית, אז זה עניין של נחלה, וכולי וכולי, אבל זה לא בית הבחירה. בית הבחירה האמיתי הוא בית המקדש. לפי זה נוכל להבין גם מדוע כשהרמב״ם מתאר את האיסורים באמת להקריב במקום אחר, אז הוא כותב ככה: כיוון שנבנה המקדש בירושלים, נאסרו כל המקומות כולן לבנות בהן בית להשם. ככה הוא אומר. עכשיו פה הוא מדבר על כיוון שנבנה המקדש. לכאורה, החידוש העיקרי של בית המקדש הוא לא הבנייה, אלא הבחירה. אז הרמב״ם היה צריך לכתוב, לנסח את המילים שלו ככה. כיוון שנבחר בית עולמים, או משהו כזה, או מכיוון שנבחר בית המקדש, באמת במחילתא, במדרש על ספר שמות, שם כתוב, עד שלא נבחרה ירושלים, עד שלא נבחר בית עולמים, הרמב״ם משנה וכותב, עד כיוון שנבנה המקדש. למה הוא רוצה להדגיש מכיוון שנבנה המקדש? התשובה היא, כי יש שני חלקים בבחירה שהיה במקדש בירושלים, והיה בזה שני זמנים. היה את הבחירה במקום המקדש. מקום המקדש נבחר בהר מוריה, זה היה עוד בימי האבות. זה היה מקום שבו נוח הקריב קורבנות, וזה היה מקום שבו אברהם אבינו עקד את יצחק בנו על גבי המזבח, ושם הוא הקריב את העגל, כמו שהרמב״ם בעצמו מתאר באריכות בתחילת הפרקים של הלכות בית הבחירה. אז זה היה בחירה במקום, לא בבית. לעומת זאת, לאחר מכן, כשבני ישראל הגיעו לירושלים, ודוד קנה את המקום הזה, את הר הבית ארוונה היבוסי, אזי והתחיל ובנו את בית המקדש, פה הבחירה הייתה בבית. ומתי זה נעשה? כשבני ישראל בנו, כיוון שנבנה המקדש, ואז כשהמקדש נבנה, אז אומר הרמב״ם, נאסרו כל המקומות כולם לבנות בהם בית להשם, כי אז נוספה שלימות על הבחירה של הקדוש ברוך הוא במקום. היה בחירה במקום, ונוסף לזה יש בין בחירה בבית, בחירה לשם בחירה, שהקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה המקום שבו יקריבו בני ישראל את קורבנותיהם, ופה יתקרבו כקורבן מלשון קירוב, יתקרבו לקדוש ברוך הוא. וכתוצאה מזה כמובן נאסרו שאר המקומות להקריב. לעומת זאת בשילו זה לא היה ככה. בשילו כמובן גם נאסרו כל הבמות, אבל זה לא היה באותה צורה, כי הבחירה לא הייתה בבית בשילו, הבחירה הייתה במקום. והבחירה הייתה במקום רק בגלל שצריכים מקום ספציפי, כי נוצר איסור להקריב במקום אחר. על פי זה אפשר גם להבין מדוע הרמב״ם, כשהוא מצטט את הפסוקים ואת ההוכחות לכל העניין הזה של הבחירה בירושלים ובבית המקדש, אז הוא מביא את הפסוק בשמואל, בשמואל ב', בסוף שמואל ב', ויאמר דוד, זהו בית השם אלוקים וזה מזבח לעולה לישראל. זה פסוק שלמעשה מתאר כאן שהבחירה היא בבית. זה בית אלוקים. לא רק במקום המקדש יש בחירה, אלא יש כאן, ויאמר דוד, זה בית השם האלוקים. ואז הוא אומר, זאת מנוחתי עדי עד. בפסוק, זאת מנוחתי עדי עד, זאת אומרת, הבחירה היא כאן בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר, לא בחר במקום הזה בגלל איזושהי סיבה או בגלל איזשהו תפקיד, זאת מנוחתי עדי עד, ובמילא הבחירה היא כמובן בבית עצמו ולא רק במקום. ולכן המקדש נקרא בשם בית עולמים, הבית עצמו, אפילו שהוא בחורבנו, קדושת המקדש וירושלים היא בגלל השכינה, כמו שהרמב״ם אומר, השכינה אינה בתהילה לעולם, ולכן אפילו שהם שוממים, הרי הם בקדושתם הם עומדים. לא רק המקום בקדושתו, אלא גם הבית כביכול הוא בקדושתו, למרות שהבית הוא לכאורה חרב, עדיין יש כאן איזשהו מקום
יש כאן איזשהו קדושה, והקדושה הזאת קיימת והיא באופן נצחי. עכשיו, לפי זה נבין דבר נוסף. למה לגבי שילה נאמר, והוויתם שמה, התורה מדברת דבר ראשון על הגברה, ומדגישה יותר את האדם, ואילו בבית המקדש מדגישים יותר את המקום, את המקום, את החפצה, גברה וחפצה. בשילה התורה פותחת את החובה על האדם. והוויתם, אתם צריכים להביא, אתם יודעים איפה תביאו? שמה. יש חובה על האדם, והחובה הזאת מביאה הצורך שיהיה איזשהו שמה. מה זה השמה הזה? השמה הזה זה ישילו, זה המקום שהשם בחר שזה יהיה. השמה, שמה אתם צריכים להביא. אתם צריכים הרי באיזה מקום להביא שזה יהיה שם. לגבי ירושלים, ההתחלה היא שמה תביאו, לא והוויתם שמה, אלא לירושלים, שמה תביאו. וכאמור ליל, החובה להקריב בזמן שהיה המשכן בשילו, והחובה הייתה להקריב דווקא בשילו, ולא בקום, בשום מקום אחר, זה היה באמת חובת האדם, חובת גברה. יהודי מחויב להקריב קורבנות, כל מיני קורבנות שהוא צריך להקריב, אז הוא, איפה הוא עושה את זה? אז לאחר שיש עליו החובה להקריב קורבנות, נוספה החובה שזה יהיה במקום ספציפי, במקום מסוים, בחר הקדוש ברוך הוא במשכן שילו, כדי שישמש מקום הקרבה. אז המקום עצמו, ולכן אפילו שכאשר שילה היא בחורבנה, היא כבר לא קדושה. היא פשוט שימשה לצורך הקרבת האדם. האדם צריך להקריב את החובות שלו, אז שילה הייתה צריכה להיות המבצעת את זה כביכול. וכמובן נוצר איסור להקריב מחוץ לשילה. ולעומת זאת בירושלים שהבחירה הייתה מצד עצמה, אז הבית, החפצה, החפצה הוא הנבחר, בית הבחירה, אז מצוות ההקרבה שם היא לא כל כך בגלל שהאדם מצווה להקריב קורבנות, אז הוא עושה את זה שם, אלא שמה תביאו, אך כביכול הקורבנות, לא כל כך האדם שמצווה להקריב את הקורבנות, אלא כביכול הקורבנות עצמם, כביכול הקורבנות עצמם דורשים, אנחנו צריכים את המקום שלנו להיקרב, לא כל כך האדם. ומה הם הקורבנות? הקורבנות הם בבית הבחירה, איפה עושים את זה? איפה המקום שבו מתקרבים אל השם? בבית הבחירה שבו השם בוחר. ושם יש כמובן את מצוות ההקרבה, להקריב את כל הקורבנות בבית הבחירה, וזה יותר מצד הקורבן, מצד החפצה של הקורבן, לא כל כך מצד האדם עצמו. לפי זה נבין עוד רעיון מאוד מאוד יפה. כשהרמב״ם מסרטט לנו את המצוות האלה של ההקרבה בבית הבחירה, אז הוא אומר ככה, מצוות, הוא אומר ככה, הוא במקום להגיד מצוות עשה להקריב כל הקורבנות בבית הבחירה או משהו כזה, הוא מדבר יותר על הקורבן, הוא לא מדבר על האדם. כל הקורבנות כולן מצוות עשה להקריבן בבית הבחירה. שוב, עוד הוכחה, עוד איזשהו צימוק יפה שמראה לנו שהחובה להקריב את הקורבנות שם היא לא רק תנאי מצד ההקרבה, מצד המקריב, אלא גם כביכול מצד הקורבנות עצמם. כביכול הקורבנות רוצים כביכול להיקרב שמה, ולמה? וזה בגלל שיש כאן מקום השכינה, יש כאן בית, יש כאן בית הבחירה. בית הבחירה, אז חלה החובה גם על הקורבנות כביכול, ששם צריכים להקריב אותם במקום הספציפי הזה, והקורבנות כביכול דורשים שזה יהיה במקום הזה. אבל לא כל כך ההדגשה היא על האדם, על הגמרה, אלא יותר ההדגשה היא שמכיוון שיש כאן בית הבחירה, מקום שבו השם בחר שהשכינה שלו תהיה, אז חלה חובה גם על החפצה של הקורבנות, לא רק על האדם המקריב, אלא גם על החפצה, שהם צריכים להיקרב דווקא בבית הספציפי הזה, ולכן התורה פותחת במילים, שמה תביאו ולא והוויתם שמה. שבת שלום ובשורות טובות.